היי גליה. היי. תגידי, את זוכרת שהיינו בעמק האהבה? כן. והיה לך כיף? כן. מה זה עמק האהבה הזה? מה יש שם? יש שם מלכה ונסיך. ואת מה? את מלכה או נסיכה? מלכה. את מלכה? כן. והיה לך הכל שם? שרביט וכתר והכל? לא. לא היה לך? לא. אבל את מלכה בלב, נכון? נכון, אבל יש לי גם שמלה לבנה. אז היה לך כיף להצטלם שם? יש שם הרבה פרחים? יש לי איפור גם. ואיפור היה לך גם? תגידי, בעמק האהבה שם, מה עוד היה? הצטלמת שם? לא, הצטלמתי בפרחים הלבנים, כי זה הצבע אהוב עליי. כי הלבן זה הצבע אהוב עליי? טוב, היה לך כיף בעמק האהבה? כן. זה יופי, מגניב. רוצה להגיד להתראות? לא, יש גם פסטה. בעמק האהבה? אוקיי, טוב. ביי.